באמצע מעשה י"א בין מלך ובין שפחה שנתחלפו, בקטע שהמלך מתחיל לחשוב, המלך שהוא בין השפחה האמיתי, שהוא נחלף, התחלף לבין המלך, מתחיל לדאוג ולהתחרט על העוול שהוא עשה לבין המלך האמיתי. הוא עושה כזה חשבון עם עצמו, ממה נפשך? אם הוא בן שפחה, אז מה לי להיטפל אליו, לעשות להם צרות? הייתי משאיר אותו בן שפחה, ואם הוא בן המלך האמיתי, בטח לא מגיע לו כאלה מעברים. אז הוא נפל בעצבות, נתעצב בדאגה מאוד, וחזר מהציד, הוא הלך לעשות חיים, לצוד, כבר לא היה לו, כל הסיפור כבר לא היה לו כיף, חוזרים הביתה, אבל בבית ברוך השם יש הרבה עיסוקים ונופלים. עבר מדעתו העניין הנ"ל, והבן הנ"ל, משיח רבנו, הוא מספר לנו כך, שנתגרש ועשה מה שעשה ובזבז מאותיו. ככה למדנו, הבן מלך האמיתי ברח, ומכיוון שהוא ברח החליט כל ימיו להעביר ככה בנעימים, בבתי זונות ושתייה, אבל בזבז את כל מאותיו שאביו נתן לו. פעם אחת יצא לבדו לטייל והניח לשכב. זה מעניין, המלך בן השפחה האמיתי הלך לטייל, וגם הבן הנ"ל, כולם מגיעים איזה רגע של הולכים לטייל, יוצאים מהמציאות, יוצאים מהשגרה. זה בגלל שהוא רוצה סתם ללכת לצוד, וזה בגלל שבזבז את כל מאותיו. אבל בכל אופן יש איזו שגרה שבן אדם נמצא והדברים פשוטים אצלו, הוא אפילו לא מתחיל לחשוב, הוא אפילו לא מנסה לבקר את עצמו. אבל יש איזה רגע שהולכים לטייל, שניהם הלכו לטייל, המלך נפל לדאגה, לחרטה, והבן מלך האמיתי והניח לשכב, הוא בא לו על דעתו מה שעבר עליו, וחשב מה זאת עשה אלוקים לי. אם אני הבן מלך, הרי אני לא יודע מה אני באמת. דיברנו בעריכות שזה באמת מה העיקר, שהדילמה אצלנו היא מה העיקר, מה אני באמת. וחשב מה זאת עשה אלוקים לי. אם אני הבן מלך, בוודאי אינו ראוי לי להיות, לא, אינו ראוי לזאת. ואם אני בן המלך, גם כן אינו מגיע לזאת להיות בורח ומגורש. מה שמעניין זה שגם הבן מלך האמיתי עכשיו וגם המלך שהוא הבן השפחה האמיתי עושים את אותו חשבון. המלך האמיתי, המלך של עכשיו שהוא בן השפחה האמיתי, אומר גם כן, מה עשיתי לו? אם הוא בן המלך לא מגיע לו, אם בן השפחה גם לא מגיע לו. אותו חשבון עושה בן המלך האמיתי, אבל את המלך של עכשיו, בן השפחה האמיתי, למה זה מוביל? לדאגה, לחרטה, התחרט, אבל בעיקר נפל לעצבות, נתעצב בדאגה. האמת היא שלא כל כך מוזכר חרטה, אבל העיקר זה שנפלה עליו דאגה, עצבות. בן המלך נתיישב בדעתו ואמר אדרבה, זה פלא, תקשיבו טוב, אם כן השם יתברך יכול לעשות כזאת, להחליף את בן המלך ושיעבור עליו כנ"ל, אם כן הייתכן מה שעשיתי. את פלא פלאים מה שרבנו אומר כאן. הוא עושה חשבון ככה, חשבון של שכר ועונש. לא מגיע לי העונש הזה להיות מגורש. אם אני בן מלך, הרי ודאי אני אמור להיות השלטון, לשלוט ביד רמה. אם אני בן שפחה, הייתי צריך להיות בן שפחה. למה להיות מגורש? לכאורה זה היה צריך להוביל אותו לעצבות נוראית, למין ייאוש תאומי כזה. אני במצב הכי גרוע שיכול להיות, לא בן שפחה ולא בן מלך, כלום, גם הכל הלך לאיבוד אצלי. ונתיישב בדעתו, כמו שרבנו אוהב לומר, התיישב בדעתו, יישב את הדעת שלו, ואמר אדרבה, מזה אני לומד את גדלות השם, שזה מהלך שכל כך עובר כחוט השני בהרבה מתורות רב של רבנו, שמזה שבן אדם מבין שהוא לא יכול להשיג את השם, מזה נתגלה אצלו גדלותו של השם. הוא מנסה להבין, הרי לא מגיע לי. ואמר אדרבה, אם כשהשם ידרך יכול לעשות כזאת, להחליף את בן המלך ושיעבור עליו כנ"ל, אם כן הייתכן מה שעשיתי. הוא יכול לעשות לי כזה דבר שאני כל כך לא יכול להבין מה קורה כאן.
השם הוא כזה גדול שהוא למעלה מכל החשבונות שלי. אז איך אני מתנהג? כלומר, כל עוד שאדם נמצא באיזשהו מקום, הוא מנסה להבין את ההנהגה של השם יתברך. הוא מנסה להבין, להשיג, לדעת את השם. למה השם מתנהג אליו ככה? למה השם מתנהג אליו ככה? ויש לו הסברים ותירוצים על כל דבר שהשם עושה לו. הרי הוא בדרגה מאוד נמוכה, הרי הוא בדרגה קטנה מאוד. ולכן הוא באמת נופל לכל מיני, לשתייה, למקומות רחוקים, כי לא מגיע לו. לא מגיע לו. הגעתי למקומות כאלה שלא מגיעים לי, שאני לא אמור להיות שם. אבל אחרי שבן אדם, הבן מלך מגיע לשלב הרבה יותר עמוק. לרובד הרבה יותר פנימי ועמוק. הוא אומר, להפך, מזה שאני רואה שהשם עושה מה שבא לו כביכול. ללא שום דין וחשבון. כי הרי לא מגיע לי, גם אם אני בן שפחה, גם אם אני בן מלך, לא מגיע למצב העכשווי שאני נמצא. מזה, מעצם זה הוא מגיע להעמקה כזאת בגדלות השם. אם כן, שהשם יתברך יכול לעשות כזאת, להחליף את בן המלך. לקחת את הבן המלך האמיתי ולקבור אותו, לגרש אותו, ושיעבור עליו כנל. אם כן, הרי גדלותו הוא אין סוף. מזה שאני לא מבין אותו, אני מבין את הגדלות שלו, את האינסופיות שלו. הייתכן מה שעשיתי. דווקא משם. אתם מבינים מה קורה כאן? יש אחד שמקבל את ההנהגה של השם, הוא מבין שכל מה דוד רחמנה לטב אביד. יש אחד שזוכה למצוא את הטוב, את הטוב בהנהגתו של השם, למרות שהיא לא נראית. הוא רואה שזה יהיה טוב לעתיד. יש אחד שרואה את זה עכשיו. בן המלך להפך, מזה שהוא רואה שהשם עושה דברים כאלה שהם כל כך לא מובנים, שהשם הוא למעלה מכל המציאות, מכל צורת התפיסה שאנחנו תופסים טוב ורע, מזה הוא מקבל כזה ביטול, כזה דבקות. הייתכן מה שעשיתי? דווקא מזה שאני לא מבין, כמו שידוע אמרתו של רבנו אמר, אוי ואבוי לי אם השם הוא מישהו שאני יכול להבין אותו. בורא כזה אני לא רוצה אותו בכלל. כי אם אני מבין אותו, נמצא שאנחנו די באותו כיתה, באותו בית ספר. אני 2 כיתות מעליו. סליחה, הוא 2 כיתות מעליי, מחר אני אבין אותו. הוא כל כך גבוה מאיתנו, כי גדול השם, ואדוננו מכל אלוקים, אין סוף לגדולתו, אין חקר לגדולתו. אז דווקא מזה שהבן מלך רואה שהדברים הם כל כך בלתי הגיוניים, ובלתי סבירים, וכל כך הפוכים למציאות שלו, הוא מקבל כזה ביטול, כזה מין דבקות מהמקום הזה. הייתכן מה שעשיתי? הפוך לגמרי בצורת התפיסה של העולם. וכמו שאנחנו רואים שהמלך, בן השפחה האמיתי, מה הוא אומר? הוא עושה את החשבון הזה ונופל לעצבות. זה לא בסדר, ההנהגה היא לא נכונה, אולי אני אפסיד, אני לא אפסיד. בן המלך האמיתי, שהוא הפנימיות האמיתית, הוא באמת השורש של המלך האמיתי, הוא הגילוי של האלוקות בעולם, הוא חופר וחופר. דווקא אחרי שהוא מבין שהוא לא מבין מזה הוא משיג את גדלות השם. והתחיל להצטער ולהתחרט מאוד על המעשים הרעים שעשה. ואחר כך חזר למקומו וחזר על השכרות. אותו דבר כמו שקורה אצל המלך, בן השפחה האמיתי, שחוזר כי בפעם הראשונה הדברים רק מבעבעים קצת, הם לא מצליחים לעשות את השינוי אף פעם. יש התעוררות ראשונית, אבל נופלים, תמיד זה ככה. וחזר על השכרות. אך מחמת שכבר התחיל להתחרט, היה מבלבל אותה מחשבות שחרטה ותשובה בכל פעם. אצל המלך, בן השפחה האמיתי, לא מופיע העניין הזה. מופיע שהוא חזר לעניינים שלו, התעסק ועבר מדעתו העניין הנ"ל. אבל בן המלך האמיתי, אצלו אנחנו רואים שהיה מבלבל אותה מחשבות של חרטה ותשובה בכל פעם. הוא לא יכל כבר יותר לדחוק את זה, כי הוא באמת התעורר אצלו נקודה אמיתית, נקודה פנימית, לא סתם עניין של אגו, של טוב או לא טוב, או ידאג או לא ידאג, זה דברים שיכולים להתבטל. אבל פה מתעורר עניין אמיתי, גדלות השם אמיתית. דבר כזה, היה מבלבל אותו המחשבות של חרטה ותשובה בכל פעם. פלאי פלאים. פעם אחת הניח עצמו לשכב,
וחלם לו. תמיד זה ככה, בהתחלה זה בא לך כזה, מה זה חלם לו? הכוונה, הדברים עוד לא ירדו אצלו, זה חלום. בהתחלה הוא הלך לטייל, התחיל לחשוב, לעשות חשבון נפש. ואז התחיל לבוא אליו מחשבות של חרטה, של תשובה. כאן מתחילים כבר לבוא אליו מחשבות מה הוא הולך לעשות לאור החרטה. אבל בהתחלה זה בא בבחינת חלום. הדברים עוד לא ממש מוחשיים ומובנים אצלו, אבל חלם לו. איך שבמקום פלוני יש יריד ביום פלוני, שילך לשם. ומה שהזדמן לו בראשונה איזה עבדות להשתכר יעשה אותו העבדות. אף אם אינו לפי כבודו. והקיץ. זאת ראשית העבודה של האדם. להיות מוכן לעשות כל עבדות. להיות מוכן לעבוד במקומות הנמוכים ביותר. מה שהזדמן לו. אם נתבונן יותר נראה דבר פלא. בן המלך האמיתי הזה, בהתחלה הוא הרי נולד כבן השפחה. בן השפחה זה ביטול טוטלי, כלומר אין לו שום מציאות משלו. בן שפחה, נולד עבד. דוד המלך אומר, אני עבדך בן אמתך פיתחת למוסרי. אבל דבר בפרי הארץ, מה הכוונה? יש עבד שקנו אותו עבד, אז הוא היה תקופה בן חורין, אז כל הזמן הוא רוצה לחזור למצב שהוא הכיר פעם, הוא היה בן חורין והוא רוצה לחזור לאותו מצב. עבד שנולד בבית השפחה, נולד כעבד בן אמתך, שאימא שלו כבר הייתה שפחה, אחד כזה פיתחת למוסרה, אתה יכול לפתוח את השלשלאות שלו, הוא לא מכיר מציאות אחרת, הוא נולד עבד. זה מה שדוד אומר להשם, אני עבדך בן אמתך, מעולם אני עבד שלך. אני לא עבד שפעם אני מכיר מה זה חופשיות, מה זה, ואני אחר כל הזמן שוקל האם זה נכון לי, לא נכון לי, ביחס לאיזה מציאות של חירות שהיה לי פעם. לא, אני עבדך בן אמתך. בן המלך בסיפור הזה הוא בן שפחה, הוא נולד כעבד, אין לו שום מציאות משלו. מה קרה במציאות השנייה? אחרי שגורש מבית המלך, הוא הפך להיות, החליט לבלות את ימיו בשתייה ובבתי זונות. זה הצד השני, הפקרות טוטלית. מה שבא לו, זה שתי הקצוות. בהתחלה הוא רצה, הוא היה בן שפחה, שום מציאות משל עצמו, כלום. אחר כך, לעשות מה אני רוצה. וכאן הוא מתחיל לעבוד בצורה ממוצעת של, הוא מסתכל, כלומר, הוא נושא באחריות. זאת אומרת, כשהוא היה בן שפחה, זה חיצוניות נטו, כמו שדיברנו בעריכות בשיעור הקודם. כאן חלם לו שצריך להתחיל להשתעבד, להתחיל לקבל עול. כל עבודה שתגיע, גם אם אינו לפי כבודו. הוא היה בקצוות. הסברנו שזה הנקודה שהוא נופל לו, הרי בן מלך בעומק, אז הוא לא יכול ליפול, הוא נופל לתאוות, הוא נופל לחסד לקליפה, אבל שם טוב אומר שלשמות ישראל נחצבו מעולם התענוג. ומכיוון שהם נחצבו מעולם התענוג, אז הם לא יכולים שלא להתענג. אבל מה? הם לא יודעים מה התענוג האמיתי. אז הם לפעמים טועים וחושבים שזה התענוג האמיתי, אבל התענוג האמיתי זה רק דבקות בהשם. שורש כל התענוגות. אז כל ההבדל זה הם לא יודעים מהו התענוג האמיתי. לכן הוא נפל באמת למקומות של תאוות, של שתייה, של שכרות, של תאוות לקליפה. אבל עכשיו הוא התחיל להבין. הוא התחיל להבין את גדלות השם. הייתכן מה שעשיתי. הייתכן מה שעשיתי. כלומר, זה לשון יפה מאוד. וככה היה ראוי לי להתנהג כמו שעשיתי. עכשיו הוא החליט, צריך להתחיל לעבוד, והקיץ. זה עדיין זה חלום, אבל החלום הזה נכנס לו מאוד במחשבתו, החלום הזה התחיל לרדת אצלו במחשבתו. כי לפעמים אומר רבנו עובר הדבר תקף מן המחשבה. רוב החלומות שלנו נשארים בגדר חלום. אבל זה ירד מחלום למחשבה. אך דבר החלום הזה, הוא אומר, נכנס הרבה במחשבתו. אך, אף על פי כן היה קשה בעיניו לעשות זאת. והלך יותר לשתייה. וחלם לו יותר החלום הנ"ל כמה פעמים. זה הסדר, זה לא בא בבת אחת. הרצון מתחיל להתבשל. זה מתחיל עם חרטה. אחר כך חלום שבא, וחלומות שחוזרים על עצמם. אבל עדיין קשה לו לפרוש מן השתייה. וחלם לו יותר החלום הנ"ל כמה פעמים, הוא בלבל אותו מאוד. פעם אחת היו אומרים לו בחלום, אם אתה רוצה לחוס על עצמך, תעשה כנ"ל. כמו החלום הראשון. שזה אותו חלום שחזר על עצמו, תלך למקום, כל יריד פלוני במקום פלוני, מה שיזדמן לך איזה עבדות, יעשה אותו.
כאילו, זהו, יש רגע שהאדם אומרים לאדם, זהו, נגמרו המשחקים. אם אתה רוצה לחוס על עצמך, תעשה כנ"ל. כידוע, יצר הטוב הוא בא תמיד בעדינות. הוא עושה, יצר הרע הוא בתוקף בעולם הזה. יצר הטוב הוא ככה כמו הצדיק, הוא בא ככה בעדינות, הוא לא ממש תובע בפה. אז חלום, עוד חלום, עד שאומרים לו, תשמע, איזה לשון יפה, אם אתה רוצה לחוס על עצמך, לא יותר מזה, תעשה כנ"ל. והוא הוכרח לקיים את החלום, הוא בן המלך, הוא מבין שזהו, חייבים לקיים את החלום. והלך, ונתן מותר המעות שהיה לו עדיין על האכסניה, גם המלבושים החשובים שהיה לו הניח גם כן על האכסניה. אז האמת היא שיש, נדמה לי בחיי מוהר"ן, שהיה ויכוח בין רבי נתן ורבי, עוד מישהו ששמע את הסיפור הזה, האם הכוונה כאן זה שהוא נתן את המעות שהוא היה חייב על האכסניה, או שסתם השאיר את המעות אצל האכסניה. נדמה לי שרבנו, שאלו את רבנו אחרי הסיפור מה הוא באמת אמר, רבנו הסתובב הלוך ושוב כמה וכמה פעמים להכריע האם הכוונה שהוא נתן את המעות, הכוונה שהוא היה חייב מעות על האכסניה והוא שילם, או שסתם השאיר את המעות באכסניה. רבנו הכריע שהכוונה זה לא שהוא שילם על האכסניה, אלא סתם השאיר שם. לא בגלל שהוא שילם. שהוא השאיר גם את המלבושים שלו. זה יפה, דיוק יפה. כלומר, אם השאיר את המלבושים שם, אז זה לא בגלל תשלום. זה מצד שהוא... אז מה זה מבטא באמת, אם אנחנו נסתכל ככה על הדברים? זה מבטא שאתה רוצה להתחיל התחלה חדשה, אתה צריך להשאיר את כל מה שיש לך. להתחיל מאפס. לא את המעות שהרווחת שם, לא המעות שקיבלת מאביך האחורי, לא אביו האמיתי, בין העבד בעצם. לא כתוב שהיה לו חוב, לא בטוח שהיה לו חוב, לא היה לו חוב. הוא השאיר מעות, הוא השאיר את הבגדים, והוא לקח לעצמו מלבוש פשוט של סוחרים, ונסע על היריד, הוא בא לשם. כדי להתחיל, אתה רוצה להתחיל בעבודת השם, תהיה מוכן לרדת לאפס, לקבלת עול, למקומות כאלה שאתה לא רוצה להיות שם. הוא עושה חיים, מועדונים, עניינים, חיים טובים, ככה כתוב, שכרות, שתייה, כל התאוות. באים לבית המדרש, מתחילים אפילו מלבוש פשוט, המלבושים הוא השאיר. והשכים, גם כן מבטא, השכים. בטח כשהיה בשכרות, לא היה משכים. היה כמה, 1 ו2, כנהוג במחוזות האלה. אבל הוא השכים והלך על היריד. הוא פגע בו סוחר אחד. פה מתחיל סוחר. עד עכשיו היה מלך, היה עבד, זה שתי קצוות. המלך והעבד, שפחה, בין השפחה בין המלך. כאן מתחיל מצב ביניים כזה. סוחר נותן ומשלם. הוא משלם ולוקח. אין איזה, זה לא מלך שהכל שלו, או שפחה שהכל בטל לגמרי. בין השפחה אין לו כלום, בין המלך הכל שלו. הוא פגש סוחר, סוחר הוא ממוצע, הוא לוקח ממך ומשלם. יש איזה יחס של משפיע ומקבל. הוא ממוצע בשתי הבחינות האלה. יש לו נקודה של השפעה ונקודה של קבלה, עבדות ובדיוק, עבדות ומלוכה, מלכות ועבדות. ואמר לו, רצונך להסתכר באיזה עבדות? השיב לו, אין. הרי לזה הוא בא. אמר לו, אני צריך, ככה אומר לו הסוחר, להוליך בהמות. זה עבודה, זה ההצעה, זה הג'וב, להוליך בהמות. תזכיר עצמך אצלי, הוא שואל אותו. והוא, לא היה לו פנאי ליישב את עצמו בזה. מחמת החלום הנ"ל, לא היה לו בכלל מקום של ספק, של שתי צדדים, והוא צריך להכריע. הוא לא הבין אפילו, הוא אמר אין אוטומטית. וענה ואמר תכף אין. והסוחר שכרו תכף, ככה זה הולך. ותכף התחיל לשמש עמו, ולצוות עליו כדרך האדון על משורתיו. מיד הסוחר מתייחס אליו כפועל. נגמרו הימים הטובים. מתחילים להיות רציניים, פועל, עובד. כדרך האדון על משורתיו. והוא התחיל להסתכל בעצמו. מה עשה? כי בוודאי אין ראוי לו עבדות כזה, כי הוא איש רך. ואתה יצטרך להוליך בהמות, ויוכח ללך רגלי אצל הבהמות.
אך אי אפשר להתחרט. אי אפשר להתחרט. והסוחר מצווה עליו כדרך האדון. וזה קשה. כי כל עוד שאתה בן שפחה, אין לך שום מציאות, אז אתה רגיל, שזה המעמד שלך. פה אתה צריך יחס של, אתה בעצם מרוויח. כלומר, אתה נותן, אתה עובד, אתה מתבטל, אבל אתה צריך לקבל בחזרה משהו. אתה צריך להתפתח מהעבודה שלך. כלומר, זה קשה. סתם לעבור את החיים בין השפחה, אין לך מציאות, אין לך אף פעם זכות או אפשרות להגיע למשהו. בסדר. חיים בעולם התוהו. בשתי הקצוות, גם כשהוא היה בשקרות וגם כשהוא היה בשפחה. כאן זה קשה, כי אני עושה משהו שבחרתי בו לכאורה, וזה אמור להוביל אותי לאנשהו, אבל אני לא מתאים לי. אם אתה כבר בוחן אותי לפי הכוחות האמיתיים שלי, אז אני שווה יותר מזה, אני איש רך. בכלל צריך להתבונן מה הכוונה להוליך בהמות. כי פשוטו להוליך בהמות. אבל הבהמה, הוא היה הבהמה, הוא היה שקרות, והיה בתוך תאוות. עכשיו הוא צריך להוליך את הבהמה הזאת. הוא צריך לשלוט בה. הוא צריך להיות השולט על הנפש הבהמית הזאת. להוליך אותה. זה מה שעושה, תתחיל להוליך בהמות. זה פנימיות שם של הדברים. ובפשוטם של דברים, הרי שזה העבודה הכי בזויה, להוליך בהמות. שום דבר אתה לא צריך לדעת. יש משהו אפילו להיות עוזר סנדלר, עוזר דלת לסנדלר, צריך כבר לדעת משהו. כל דבר צריך משהו לדעת, להוליך בהמות. שום דבר. בן אדם מוליך בהמות, תכף נראה שגם בזה הוא כשל. אבל לכאורה מתחיל מאפס, להוליך בהמות. הוא אומר, יש רך ויצטרך, איך אלך לבדי עם הבהמות? ככה הוא שואל את הסויכר. איך אלך לבדי עם הבהמות? תשיב לו, יש עוד רועים הולכי בהמות. יש עוד רועים הולכי בהמות שלי ותלך עמם. זה מה שעושים במקום הזה. העולם הזה הולכים, זה מה שכולם עושים, מה אתה חושב? אתה לא היחיד. איך אני אוכל לשלוט על היצר שלי, על הבהמיות שלי? אבל יש עוד רועים הולכי בהמות. יש חברים, אפשר ללכת איתם. ותלך עמם. ונתן לו לידו איזה בהמות שיוליכם. והוליכם חוץ לעיר. ושם נתקבצו יחד שאר הרועים המוליכים הבהמות והלכו יחד. והוליך את הבהמות. והסוחר היה רוכב על סוס. הסוחר היה רוכב על סוס. והלך אצלם, והסוחר היה רוכב באכזריות. וכנגדו היה באכזריות יותר מאוד. דווקא הוא קיבל יותר אכזריות מכולם. זה הסדר בעולם. אתה רואה איש רך, אתה רואה את החוליה החלשה, שם אתה לכאורה, הוא הבן אדם באמת המסכן. אבל כדי שכולם יהיו בסדר, והם יכולים להתאמץ, איפה אתה תחזר? דווקא לאלו שהם לא טובים. אבל הם לא טובים כי הם לא יכולים, הם באמת, הוא איש רך. אבל זה הסדר. מתי אנחנו, למי מתחזר המורה בכיתה? לחלש. את הטוב, אנחנו הרי בוחנים רק לפי תוצאות. לא לפי עבודה, לא לפי מאמץ, לא לפי יגיעה. לפי יגיעה יכול להיות שהוא טוב יותר מכולם. הקדוש ברוך הוא מודד אותנו לפי יגיעה. אבל הסוחר הזה, כלומר המניות של העולם הזה, המציאות של העולם, האכזריות של כל מיני הדרישות של העולם, הוא רוכב על סוס באכזריות. כנגדו היה באכזריות יותר מאוד. והוא היה מתפחד מאוד מאוד מן הסוחר. מחמת שראה הוא באכזריות גדול כנגדו, והיה מתיירא פן יכה אותו הכאה אחת ממקלו וימות תכף. עד כדי כך הפחד שלו הגיע. זאת אומרת, מכיוון שהוא הרגיש את עצמו כל כך רך, ואיש רך מאוד, שלא הורגל בעבודות כאלה, אז היה בטוח שמה, הוא היה פחד מוות ממש. והיה הולך עם הבהמות והסוחר אצלם. ובאו לאיזה מקום ולקחו השק שמנח בו הלחם של הרועים, ונתן להם הסוחר לאכול, ונתנו לו גם כן לחם זה ואכל.
אפילו לאכול הוא לא יכל לאכול משל עצמו, רק ממה שנתנו לו לאכול. מה שמתחיל פה, אם נסתכל בעומקם של דברים, תכף נראה את זה יותר ויותר, מתחיל פה מערכת של פחדים. הוא מפחד מהסוחר, הוא מפחד שמא יכה אותו. אחר כך נראה עוד, תכף נלמד עוד קצת על פחד מסוג אחר. עד עכשיו, כשהוא היה בשכרות, בתאוות דקליפה, זה נקרא, הוא נפל לחסד דקליפה. עכשיו הוא נופל לצד השני, ליראה דקליפה, לגבורה דקליפה. אז הוא מתחיל לפחד, למרות שהוא מתחיל לעבוד, אבל מתעוררים כל העירות של הקליפה. והוא צריך לתקן אותם. את האהבה של הקליפה, את התאוות הקליפה הוא תיקן על ידי שהוא החליט, הוא ביטל אותם. בשלב הזה הוא ביטל אותם, אין לו את האהבה האמיתית שלו, יש לו רק ביטל את התאווה. אחר כך יש לו עירות זרות. מהסוחר, תכף נראה עוד. אחר כך הולכים אצל יער אב מאוד. הלכו וטעו שתי הבהמות מהבהמות שזה הבהמה שנעשה רואה אצל הסוחר כנ"ל, וצעק עליו הסוחר, והלך אחריהם ותופסם. הם ברחו יותר, ורדף אחריהם. מחמת שהיער היה רצוף ועב, תכף כשנכנס לתוך היער לא ראו זה את זה, ונתעלם מעיני החברים שלו מיד, והוא היה הולך ורודף אחרי הבהמות, והם בורחים. ורדף אחריהם הרבה עד שבאו לתוך עובי היער ונתיישב. עד זה היה, הכוח להתיישב עדיין היה לו. אמר כך, בין כך ובין כך אמות, אני כבר אבוד. למה? כי אם אשוב בלי הבהמות אמות על ידי הסוחר, הוא בטח יקה אותי, אני אמות. כי היה נדמה לו מחבת פחד שהיה לו מן הסוחר. רבנו מסייג מיד, אומר זה רק דמיונות בעלמא, אבל היה נדמה לו מחבת פחד שהיה לו מן הסוחר, שימית אותו כשאשוב בלי הבהמות. הוא עובד עם אחריות. כשהיה בן שפחה, אף אחד לא הורג בן שפחה כי הוא רכוש. לא הורגים בן שפחה גם אם הוא כשל, אתה מפסיד, רכוש שלך. אבל אחד כזה שהוא רק עובד ואני משלם לו כסף, אחד כזה נושא באחריות, הוא יכול להפסיד גם כן. הוא לוקח סיכונים והוא יכול להפסיד. ואם יהיה כאן, הוא אומר, ביער גם כן אמות על החיות שביער, ולמה לי לשוב אל הסוחר? בכל מקרה אני אמות. כי איך אוכל לבוא אליו בלי הבהמות? כי היה לו פחד גדול ממנו. אז הפחד עולה שלב. בהתחלה היה הפחד רק מן הסוחר, עכשיו הפחד זה גם מהחיות הרעות. זה שתי הקצוות. החיות הרעות הן מלמטה, מתחתיו. הסוחר הוא כאילו הבן אדם שלמעלה ממנו, הוא סוחר אותו, הוא מעביד אותו. זה הפחדים משתי הצדדים. בן אדם מפחד שמא הוא ייפול למטה, אלו שהם לכאורה מתחת לרעתו, חיות רעות. ויש את הפחד של אלו שמחזיקים את עצמם מעליו, לכאורה שאצלם הכוח והממשלה. אז הוא עושה חשבון מכל הצדדים אני אבוד. והלך ורדף יותר אחרי הבהמות, והם בורחים. בתוך כך נסע לילה. זה כבר פחד נורא והיום. עד עכשיו עוד האדם רואה, אז נדמה לו שהוא שולט בעניינים, למרות שהוא לא שולט, אבל נדמה לו. עכשיו נהיה לילה, כבר לא רואים אפילו, אין לך כבר אפילו את האפשרות להחליט אם לרדוף או לא לרדוף. עד עכשיו יש לך עדיין בחירה. אתה תרדוף אחרי הבהמות, אתה תשיג, אתה לא תשיג, אתה תגיע לסוחר. פתאום אין לך שום יכולת בחירה, נהיה לילה. דבר כזה עדיין לא עבר עליו, שצריך ללון יחידי בלילה בתוך עובי היער כזה. ביטול גמור, פחד היום. ושמע כל נעמת החיות שומעים כדרכם, ונתיישב בדעתו. עדיין הוא מתיישב בדעתו כל הזמן, נשאר לו איזה, הוא בן מלך, הוא בן מלך אמיתי בשורש, התיישב בדעתו. זה נשאר לו בתוך כל הפחדים האלה, התיישב בדעתו תמיד. זה מה שצריך. אדם נופל, יש לו כל מיני מצבים, פחדים נוראים, אבל יישוב הדעת, קצת ליישב את דעתו, ליישב בדעתו. ועלה על איזה אילן ולן שם, ושמע כל החיות ששואגים כדרכם. אין לך מה לעשות, מן הפח אל הפחד, מפחד לפחד, נופלים ונופלים. בפנימיותם של הדברים, אם אמרנו שהבהמות זה הנפשות הבהמיות שלו,
היצרים שלו, ובהמשך הסיפור רבנו אומר במפורש זה העוונות שלך, אתה רודף אחרי העוונות שלך. אבל כאן הוא רוצה לשלוט בהם, הוא לא הצליח לשלוט עליהם, הם ברחו ממנו. הבהמות ברחו, והוא רודף אחריהם, הוא לא מבין. עבודה היא לא על ידי רדיפה אחריהם, שיהיו שלך. העבודה היא להפך, לפעמים העבודה היא למסור את עצמך, זה העבודה ביראה זרה. למסור את עצמך להשם, לא לרדוף עוד ועוד ועוד. זה עוונות שלך, זה הכוונה, זה עוונות שלך, למה אתה רודף אחריהם? אבל זה הנקודה, הוא לא יכול לשלוט בהם, אז הם בורחים ממנו. הוא לא מצליח לשלוט בהם. לכתחילה, אם הוא לא רואה אותם, אז להפך, הוא צריך להתמסר, להבין שזה השם. לעזוב את זה. בבוקר הסתכל וראה, והנה הבהמות עומדים סמוכים אצלו. אבל זה הם באמת תמיד לידך. אתה רודף ורודף ורודף, ולאן אתה הולך? לאן אתה רץ? הם תמיד פה. אדם רודף אחרי היצרים, הוא רוצה לנסוע לבנקוק. הוא רודף אחרי הבהמות שלו. אולי זה יתעורר שמה הבהמיות, אולי שמה, אבל הוא ראה שהם אצלו. הוא מגיע שמה, באופן אחר אפשר להגיד הפוך, אבל אדם מנסה לברוח מהם. תמיד עומדים אצלך, אין לך לאן לברוח, אין לך על מה לרדוף, אין לך, הם פה. וירד מן האילן והלך לתופסם. וברחו לאלן, והלך אחריהם יותר, וברחו יותר. כשאתה יוצר ריצה, אתה יוצר בעצם את זה שהם ירוצו. והיו הבהמות מוצאים שם איזה עשבים, ועמדו לרעות ולאכול. והיה הולך לתופסם, וברחו. לכן היה הולך אחריהם והם בורחים. ככה זה נראה ממש אצלנו. רודפים, ותמיד נשמר הפער הזה. פעם דיברנו אותו עיקרון ביחס לבורח, רודף אחרי הכבוד. תמיד נשאר הפער בינו לבין הכבוד. הוא רודף אחרי הבהמות שלו, אבל הוא לא יכול לתפוס את זה. המשל הזה מוזכר הרבה בספרים על העניין שאדם הוא רודף אחרי העולם הזה והוא לא יכול להשיג אותו. כי אי אפשר באמת להשיג אותו. אי אפשר להשיג את העולם. זאת אומרת, האדם רוצה שהעולם יהפוך לחלק ממנו בעצם. ברוחניות, אתה לומד תורה, אתה עושה מצווה, אתה השתנית, אתה באמת נהיית יותר גדול, יותר דבוק בשם, יותר קדוש. לגשמיות, מה אתה יכול לגרום? יש לך, זה שייך לך. ומה זה שלך? כי זה כתוב באיזשהו מקום. מה זה שלך? הבניין הזה שייך לך, איך? מה זה אומר? מה, אתה יכול לאכול אותו? אתה לא יכול לאכול אותו. בעולם הזה, בגשמיות, אדם מנסה כאילו לעשות את הדברים שלו, הבנים שהם יהיו שלו, המציאות. בסופו של דבר אתה יכול לשתות ולאכול את אותו הדברים שכל אחד שותה ואוכל. אז רשום על שמו כמה רחובות, ונכנס, זה הכל, זה לא באמת הופך להיות שלו. אי אפשר להשיג באמת את העולם הזה. אי אפשר להפוך את גשמיות לחלק ממך. זאת אומרת, גם אם יש לך 1000 עבדים, אתה לא יכול לאכול אותם, אתה לא יכול לגרום. זה חיצוני, זה דמיון בעלמא באמת. זה כתוב באיזשהו מקום שזה שלך. זה הכל. יש סיפור יפה על רב הרשל'ה מאוסטרופולי. סיפור שמשקף את העניין הזה יפה, בצורה יפה. הרשל'ה הגיע פעם איזו עיירה, והעיירה הזאת מנהג היה שהיה תור. העשירים שבעיר הזאת היו עושים תורנות. כל שבוע מישהו אחר היה צריך להכניס אורחים. וכדרכו של הרשל'ה ביש המזל, נפל בחלקו עשיר קמצן. זהו, מגיעים הביתה. וכדרכם של העשירים של אותה תקופה, היה איזה נברשת יפה, מלאה נרות, אור. הרי לא היה חשמל, מה היה? היה נברשת, זה היה אחד הדברים שהיו אנשים, וזה היה אחד הדברים שהיה נבחן, עשיר ועני. מי שיש לו יותר נרות ויכול יותר, היה מס מיוחד על הנרות באותה תקופה, כמו שיש מס. זה היה בעצם אחד הדברים, בן אדם שיכול להעיר את ביתו בלילה, בן אדם עשיר. טוב, הרשל'ה נכנס הביתה ורואה נברשת יפהפייה, מקושטת ביעלומים, אבנים טובות, מרגליות, מהירה, באור יקרות, והוא מתבונן בנברשת.
וכולו עושר, כולו חיוך מאוזן לאוזן, נהנה מדבר יפה שיש בעולם. אומר לו העשיר, מה אתה מחייך? אומר לו, מה, תראה איזה דבר יפה. אומר לו העשיר, תראה, אתה לא רואה דבר, תראה איזה נברשת יפה. אומר לו העשיר, אבל זה לא שלך. אז הוא אומר, נו, אז מה? אז כאילו מה, אתה יכול ליהנות ממנה להסתכל עליה? גם אני יכול להסתכל עליה. אומר לו העשיר, אבל אני יכול למכור אותה. אומר, אוי ואבוי, מסכן מי שמוכר דבר יפה שכזה. אומר לו העשיר, אבל אני יכול לשים אותה בארון. אומר לו, אם כך שנינו לא נהנה, מה? זה מבטא שמה אני יכול, מה יש לבן אדם עשיר מזה שלו? מה זה ששלו? יכול לשבת על הכסף, מה זה כתוב, הוא מרגיש שזה שלו, אבל באמת זה לא יכול להיות שלו אף פעם. אתה למדת התורה, שינית מידה אחת באמת, אתה הפכת להיות סבלן במקום כעסן, אז זה אתה. כל השאר זה סתם. במקורות זה מבואה, זה מוזכר בצורה שאין מלווין לו לאדם, לא כספו ולא זהבו, אבל זה מבטא שבאמת הם לא הופכים להיות אתה. אתה זה רק מה שאתה באמת משתנה. מה שנתת, כמו שמופיע בסיפור הזה שנדמה לי של אברבנאל, או של מישהו אחר, אחד שהיה שר האוצר באחד מהמלכי ספרד, והוא אמר, המלך הגיע לבקרו, היה עליו רינונים שלוקח לעצמו, והראה למלך המלך ביקש לראות את החשבון שלו, את ההוצאות שלו, אז הוא הראה למלך כל הכסף שהרוויח, כל הרווחים שלו. והמלך אמר, לא יכול להיות. זה לא מתאים מה שכתוב אצלי. הוא אומר לו, תראה, פה כתוב כל מה שנתתי לצדקה. מה שלא נתת, הרי אתה יכול ברגע אחד לקחת ממני. אתה המלך יכול לקחת ממני ברגע אחד. זה לא שלי באמת. יכול להיות מלחמה, יכול להיות הרבה סיבות שברגע זה ילך ממני. מה הוא באמת שלי? מה שנתתי צדקה, זה שלי, לנצח. אז זה מה שאני רושם פה. זה אני יודע שזה שלי. כל השאר אני לא עושה חשבון אפילו, זה הרי לא שלי באמת. אז זה הנקודה, האדם רודף אחרי הבהמות. הוא רודף, הוא חושב להשיג אותם, אבל הוא לא יכול להשיג אותם. כי אין אפשרות לעשות משהו חיצוני אליך אתה. זה לא יהפוך אף פעם להיות אתה. זה יישאר תמיד חיצוני אליך. לכן היה הולך אחריהם, ממשיך רבנו ומספר, והם בורחים. הולך אחריהם והם בורחים. עד שבא בתוך עובי היער מאוד, שהיה שם חיות שאינם מתיירים מאדם כלל. אין להם יחס בכלל אליך. לכאורה זה שיא הפחד שהוא מגיע. זה המקום הכי חשוך שהוא מגיע. מסביר רבנו, כי אותם חיות הם רחוקים מן היישוב, והם בכלל לא יודעים מה זה בן אדם. הפחד הכי גדול של בן אדם זה לא ממלחמה, ולא מרעידת אדמה, ולא מכל הדברים האלה. פחד גדול, אמיתי ככה זה גם מבואר במקורות, זה אדם מפחד מחיה רעה, מאריה. אדם רואה תחשוב, אדם רואה מולו נמר, אני יודע, טיקריס, חזק, שאין לו סיכוי נגדו. הוא מרגיש היום, ממש מקפיד דם. רעידת אדמה לא מקפיאה דם. זה לא כל כך הפחד הזה שאני אמות. במלחמה גם אנשים הולכים למלחמה ויודעים שיש סיכוי שהם ימותו והם הולכים. רק כשאתה רואה מולך אריה, מה הפחד? מה זה הפחד הזה? הפחד הזה הוא שפתאום אתה תופס שבעיני אותו אריה אתה לא יותר מכמה קילו, לא יותר מארוחת צהריים אחת. זה כל מה שאתה. אתה תופס את עצמך כישות, כאדם שעשה ויעשה ויש לך חשיבה. פתאום אתה מרגיש שיש מישהו מנגדך שבשבילו אתה לא יותר מארוחת צהריים בדיעבד, אולי בצירוף עוד כמה חתיכות. זה כל מה שאתה. זה מפגיש אותך עם האפסיות שלך בצורה הכי עמוקה שיכולה להיות. אתה מרגיש אפס גמור, לא כל כך שתמות או לא תמות, אתה בסך הכל כמה קילו בשר, זה כל מה שאתה. זה ההרגשה כשבן אדם עומד, ניצב מול חיה רעה, זה מה שהוא חש. למות, אנשים מתים בגבורה. אף אחד לא מת בגבורה מול אריה שאוכל אותו. הוא נפגש עם ההיעדר שלו בצורה הכי נמוכה שיכולה להיות. זה הפחד. הוא הגיע למקום שיש חיות רעות שאינם מתיירים מאדם כלל. כי הם רחוקים אל היישוב. לכאורה זה הפחד הכי חזק שהוא חווה. ושוב נעשה לילה. נעשה לילה. ושמע כל נעמת החיות. ונתיירא מאוד.
וירא, והנה עומד שם אילן גדול מאוד מאוד, ועלה על אותו האילן. אז בפשטות אפשר להגיד, מכיוון שיש חיות כאלה, חייבים אילן כזה, כדי לשרוד. אבל תכף נראה שבאילן הזה מתחיל הישועה שלו. והנה, ועלה על אותו האילן, בבואו על האילן, וירא, והנה שוכב שם בן אדם. עוד בן אדם. פוגש בן אדם. בן אדם אמיתי. ונתיירא, עדיין הוא מפחד. מה יכול להיות בן אדם במקום כזה? אז בעצם האילן הגדול הזה מבטא שזה תחילת הישועה, אילן גדול מאוד. רבינו אומר, אילן גדול מאוד מאוד. אך אף על פי כן היה לו לנחמה, מאחר שמצא כאן בן אדם, ושאלו את זה, מי אתה בן אדם? מי אתה בן אדם? כל אחד שואל את השני, מי אתה בן אדם? הוא מתחיל לפגוש בן אדם. הוא לא פוגש רק בהמות וחיות. בן אדם, בן אדם. לא סוחר שרוצה להעביד אותו. בן אדם, חבר. מתחיל לצאת מהסיפור הזה. שואלים זה את זה, אומר רבינו עוד פעם, מי אתה בן אדם? מי אתה בן אדם? מאין באת לכאן? ולא היה רצונו לספר לו מה שעבר עליו. הבן מלך הוא לא רוצה לספר מאיפה הוא הגיע לפה. זה לא משהו שהוא מתגאה בו. והשיב לה על ידי הבהמות. הוא לא סיפר לו כאילו שפעם הוא היה בן מלך, ואולי הוא בן מלך, והוא היה בן שפחה, והוא נפל לשתייה. הוא לא רוצה לספר את כל הסיפור הזה. הוא אומר לו על דברים כהווייתם, על ידי הבהמות, שהייתי רואה בהמות, וטעו שתי בהמות לכאן, ועל ידי זה באתי לכאן. ושאלו את האדם שמצא שם על האילן, מאין באת אתה לכאן? והשיב לו, אני באתי לכאן על ידי הסוס, שהייתי רוכב על הסוס, ועמדתי לפוש, והלך הסוס וטעה בתוך היער, והייתי רודף אחריו לתופסו. והוא ברח יותר עד שבאתי לכאן. הוא רודף אחרי סוס, והוא רודף אחרי בהמות. מה זה הסוס? גם היה לנו את הסוחר שיושב על הסוס. הסוס לכאורה זה דרגה יותר גבוהה של באמת משרת את האדם, והאדם כביכול באמת שולט עליו. הבהמות זה עדיין דרגה נמוכה יותר, הוא יותר לצורך העבודה של האדם. כן, סוס נחשב יותר נמוך בסך הכל, יותר צריך באמת לעסוק בזה, מה היחס, אבל בכל אופן זה שתי סוגי יצרים, שזה רודף אחרי סוס וזה רודף אחרי בהמות. זה רודף אחרי תאוות וזה רודף אחרי עצלות. בהמות זה יותר בהמיות. זה רודף אחרי סוס. סוס זה מסמל תמיד את המלוכה, את הכוח של האדם. יש לו סוס, רוכב על סוס, סוס ורוכבו. בהמה זה אחד שיש לו נמוכות, יותר להפך, הוא עובד עם הבהמה. מה עושים עם הבהמה? עם הבהמה חורשים, זורים, זה יותר בהמיות, זה עדיין בתוך האפר אולי. וסוס זה הפוך, זה הגדלות של הגאווה של הבן אדם. זה גאווה וזה תאווה, כלומר זה אפשר להגיד אפר ואש ורוח, גאווה ובהמיות, אפר ואש, נגיד, זה הקצוות. הסוס, הגאווה, לעומת זה האדם הפשוט שצריך עדיין לעבוד, בהמה, לשרוד, לאכול, לחוש, לזרוע. אז שניהם רודפים אחרי, ושתיהם פוגשים את עצמם, שאף אחד לא הגיע לכלום. לפעמים פוגשים שני אנשים, זה רדף כל ימי חייו אחרי תאוות, זה רדף כל ימיו אחרי כבוד, והם מתחילים לדבר אחד עם השני. מאיפה הגעת לכאן? איך הגעת למקום הזה הנמוך? אני רדפתי אחרי גאווה, לא הצלחתי. כבוד, רציתי כל ימי חיי שיהיה לי כבוד, לא הצלחתי. זה אומר, אני רציתי כסף, בהמיות, כסף, לא הצלחתי. ונתחברו שם יחד, מהצרה, מזה שמבינים שהם לא יכולים להשיג משם לבד, שיהיה להם צוותא חדא. פשוט מאוד, במקומות כאלה אנשים מתחברים, אבל גם מצד המקומות הנמוכים, גם מצד הנפש וגם מצד המציאות הפיזית, שניהם על העץ, הם מתחילים לצאת כבר מהמקום הזה. העץ זה העלייה, הירידה, האילן זה הצדיק, האילן זה יכול לתאבד דברים, אבל היציאה מתוכה, הם למעלה מהמקומות האלה כבר. הבהמות והסוס נמצאים למטה, הם עולים מזה, הם מתחילים להתעלות. דיברו ביניהם שאפילו כשיבואו ליישוב, יהיו גם כן ביחד. צוותא חדא. תמיד האילן מייצג את היעדנות, האילן זה מייצג תמיד את העלייה מתוך ולנו שם שניהם, עכשיו כבר, ולנו שם שניהם, ושמעו כל נעמת החיות שעומים משועגים מאוד. בלילה הראשון כתוב שהוא שמע כל החיות ששרגים כדרכם.
כאן היה הומים משוערים מאוד, כי זה אותם חיות שאין להם שום פחד. לפנות בוקר הכל היה עוד יותר, שמע כל חוכה גדולה מאוד מאוד. אנחנו נעצור כאן. בעזרת השם, שיהיה שבוע הבא.